slash chief slash peace. כל הדברים שאנחנו נעשה כאן יעלו לשם דרך הלפטופ שלנו. חייבים לדבר על דברים, להציף נושאים, אני עובד עם הבטן, קודם כל עם הבטן. מה מדבר אליי, מה מפריע לי, מה מציף לי. אנחנו יודעים למכור בירה, אז למה לא לנסות לקחת את כל היכולות האלה של העברת מסר, ואם המסר הוא בוא נמכור בננו, אז בואו נשתמש בהעברת מסר ונמכור את השלום. אחראי על הקבוצות לדאוג שכולם עובדים ולא אנשים מתפזרים. אחד מהם זה האיש שם בקצה, מעיין. הוא נראה ככה רדום, אבל הוא לא כזה. שתיים זה עודד בביו. שלוש זה אתה, אתה נוגעת כרגע. אהלן מוסהלן. צאו לדרך ואנחנו ניפגש פה בקרוב. תודה שבאתם.